אוקיי, שלום, אנחנו עדיין ביאב מזרחי במשחק סליטריו. טוב, עכשיו אנחנו מחפשים מזון. אוקיי. זה משחק כיף שנחשים צריכים להתנגש אחד בשני. מי שמתנגש לו בראש, כמו שקרה עכשיו, אם אני מתנגש בראש שלו בגוף, אז מת. אם הוא מתנגש לי בגוף, מת. מת. סוף סוף תפסת גודל, יאללה. לא בא לי להתקרב. למה? אתה יכול להרוויח משהו. מני. הופה, הרווחת. מה אתה אוכל? איזה מני.